ועכשיו אני אראה לכם את כל הסקלים שקניתי. זה הראשון של... איך קוראים לו? בקיצר שכחתי איך רואים לו, אבל אני ממש אוהב את הסקין הזה, הרגע שיחקתי איתו. יאללה, עוברים לסקין הבא. אוקיי, הסקין הבא זה כריש, זה עוד לא יצא לי לשחק איתו, אבל הוא ממש חמוד. אני עוד אשחק איתו. והשלישי זה, נכון יש את השלוש כרישים הקטנים האלה, אז זה רק אחד מהם. אוקיי, ועכשיו יש כזה פאונקק, הנה, מגניב כזה, ופה יש טיפה. זה בין הראשונים שקניתי, זה הפיל. ועוד פיל. ותרשמו לי מה הכי אהבתם בתגובות, ויאללה ביי.